ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן והיום אני רוצה לחשוף בפניכם את הנוסחה להצלחה בעסקים. לכו להביא דף ועט ותרשמו את הנוסחה הבאה. כמות לקוחות פוטנציאליים כפול אחוזי סגירה כפול הכנסה ממוצעת מלקוח שווה סך הכל הכנסה. כאן נמצאות כל הדרכים להגדיל את ההכנסות שלכם בעסק. כדי להגדיל את ההכנסה שלכם אתם חייבים להביא יותר לקוחות לעסק שלכם. ככל שתביאו יותר לקוחות פוטנציאליים, הסיכוי שלכם לסגור אותם יהיה גבוה יותר, גם באותם אחוזי סגירה, לפני שנדבר עליהם, שיש לכם היום. אחוזי סגירה זה בעצם היחס בין כמות הלקוחות שמגיעים אליכם, לבין כמות הלקוחות שהופכים להיות לקוחות משלמים בפועל. לצורך העניין, אם מגיעים אליכם 10 לקוחות ואתם סוגרים לקוח אחד, משמע שאחוזי הסגירה שלכם הם 10%. אז גם אם תביאו יותר לקוחות באותם 10%, זה יעזור לכם להגדיל את סך הכל הלקוחות שיש לכם, ולפיכך להגדיל את ההכנסה. יחד עם זאת, אם לא רק תביאו לקוחות פוטנציאליים, או אפילו באותה כמות של לקוחות פוטנציאליים, תשפרו את אחוזי הסגירה שלכם, תלמדו איך למכור טוב יותר, כך שלא תישארו ב10% סגירה, אלא פתאום תעלו ל20% סגירה. באופן מיידי אתם תכפילו את ההכנסה שלכם, כי אם 1 מ-10 קנה, אז עכשיו 2 מ-10 יקנו, ובעצם ברגע שזה יקרה, אתם תכפילו את ההכנסה שלכם. הדבר השלישי שאתם יכולים לעשות זה להגדיל את ההכנסה הממוצעת מלקוח. אני יכול למשל לגרום ללקוחות שלי לבקר בעסק יותר. למשל אם הם מגיעים אליי פעם בחודשיים, אני יכול לגרום להם להגיע פעם בחודש. למשל על ידי מבצעים מסוימים שאני אעשה מוגבלים בזמן לאותה תקופת זמן שאני רוצה. או למשל אם מגיע אליי לקוח וקונה ב-100 שקלים, אני יכול לעשות כל מיני מבצעים וכל מיני מהלכי קידום מחירות שיגרמו לו לקנות ב-200 שקלים ולא ב-100 שקלים. או שאני יכול למנוע נטישה של לקוחות וכך לגרום להם להגיע אליי בתקופת זמן ארוכה יותר, מה שכמובן יגדיל את סך הכל המחירה שאני עושה להם וכך יכניס לי יותר כסף לעסק שלי. או שאני יכול לשפר את הרווחיות של המוצרים שלי, אם על ידי ההפחתת עלויות ואם על ידי העלאת מחירים, וכך אני גם כן מגדיל את ההכנסה הממוצעת שלי מכל לקוח. אם אני אעשה כל אחת משלושת הטקטיקות האלו, אם אני אפעל בערוצים מסוימים גם כדי להביא יותר לקוחות, גם כדי לשפר את אחוזי הסגירה שלי וגם כדי להגדיל את ההכנסה הממוצעת מכל לקוח, אני אגדיל את ההכנסה שלי באופן משמעותי מאוד. מה שאני רוצה שתעשו עכשיו זה שתשאלו את עצמכם את השאלות הבאות. איך אני מביא יותר לקוחות פוטנציאליים לעסק שלי? מה אני יכול לעשות היום כדי להביא יותר לקוחות פוטנציאליים? ותרשמו כל מה שעולה לכם לראש. אני רוצה שתשאלו את עצמכם איך אני משפר את אחוזי הסגירה שלי? מה אני יכול לעשות ברמת המחירות כדי למכור טוב יותר? מה אני צריך ללמוד? איזה קישור אני צריך לפתח? איזו מיומנות? איזו טקטיקה כדי שאני אוכל להפוך יותר לקוחות מתעניינים ללקוחות משלמים? ואיך אני מגדיל את ההכנסה הממוצעת שלי מלקוח? איך אני מונע נטישת לקוחות? איך אני גורם ללקוחות שלי לבקר בעסק בתדירות גבוהה יותר? איך אני גורם לכל לקוח לקנות יותר בכל עסקה? איך אני משפר את הרווחיות של המוצרים שלי? ברגע שאתם תחשבו על כל הדרכים האלו, אני רוצה שתבחרו ברעיון אחד ותיישמו אותו עוד היום. תיישמו ולאחר מכן תראו אם הוא עובד או לא עובד. אם הוא עובד, מצוין, אתם תראו כבר שיפור בהכנסה. אם הוא לא עובד, תזרקו ותעברו לרעיון הבא, וכן הלאה עם כל אחד מהרעיונות שהעליתם. כשאתם תעשו את זה, אתם תראו שההכנסה שלכם גדלה באופן משמעותי. אם אתם רוצים לקבל עזרה לגבי הרעיון שאתם רוצים ליישם באחת מהדרכים האלו, אתם מוזמנים להשאיר לי תגובה כאן למטה, וגם אם אתם לא סגורים על מה לעשות בעסק שלכם, אתם יכולים לכתוב לי בפירוט כאן למטה במה אתם עוסקים, מה אתם מוכרים, לאיזה קהל לקוחות וכולי, ואני אשתדל לעזור לכם במציאת הדרך הנכונה ביותר להגדיל את ההכנסה שלכם. אז אם אהבתם את הסרטון הזה, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק, וכמו שאמרתי, לכתוב לי בתגובה כל שאלה שיש לכם לגבי מה שדיברתי איתכם עליו כרגע. אני גם מזמין אתכם ללחוץ כאן על התמונה שלי ולהירשם לערוץ. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם לבנות עסק מסגשג ורווחי יותר מזה שיש לכם היום. לאחר שתעשו זאת, לחצו כאן ותעברו לצפות בסרטון הבא. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.